אחרי ניתוח מוצלח לא נרצה לחייך כל הזמן? ברור שכן. אז עכשיו צריך לדאוג גם לשיניים יפות. אין סוף לעבודה. ואני אומרת שלום לדוקטור נעמי רשף, בעלת מרפאה לאסתטיקה דנטלית. שלום, ברוכה הבאה. שלום. אז את מומחית לקוסמטיקה דנטלית. מה זה בדיוק? אוקיי, אז אנחנו בעצם מוצפים במושגים כמו אסתטיקה דנטלית, קוסמטיקה דנטלית. נעשה סדר. אסתטיקה זה ערך מוחלט, זה יפה יותר ממה שהיה לפני. כלומר, מגיעים כל אותם מקרים של אנשים שלא מרוצים מהחיוך, לא מרוצים מצורת השיניים, הם יצאו יפה יותר. קוסמטיקה זה משהו פחות מוחלט ויותר אישי. זה אומר, אותו טאץ', אותה בניית חיוך אישית, כל הנגיעות הקטנות, אבל האישיות, שצריך לתת לכל אחד בכדי לעשות את הבידול, שלא כולנו נראה אותו דבר, מבחינת השיניים כמובן. אז אלה הסיבות שאנשים מגיעים אליכם? הסיבות הן מרובות, החל מבעיות צבע ועד בעיות קשות וכבדות, כמו צורת שיניים, המנח, מרווחים מאוד גדולים, שתכף נוכל לראות את המגוון. וכן, בהחלט לתחום הזה, שהוא תחום שבשנים האחרונות הוא די מוגדר, יש הרבה מה להציע, ויש לנו פתרונות. אז בואו נדבר על האפשרויות שאת מציעה. אוקיי, אז יש באמת את הפתרונות הפשוטים ביותר, שמדובר בהעברת שיניים או הלבנת שיניים. שזה, איך נעשה? שזו פרוצדורה מאוד פשוטה. היום בשיטות ובטכניקות החדשות זה מתבצע בפגישה אחת במרפאה, פגישה של שעה. התוצאה נשמרת מאוד יפה לתקופה של עד 1.5 שנה, כאשר לאחר מכן, וזה עיקר הטיפ, זה תחזוקה. זהו, אנשים צריכים להבין שבאמת על תוצאות טובות צריכים לשמור. אם לא, אנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה. אז זה הלבנת שיניים, זאת אפשרות אחת? מה האפשרויות הבאות? האפשרות הנוספת, או כמובן הרבה פעמים זה גם שילוב של שניהם, אל אותם ציפויי חרסינה, או וינירס, או למינט, שזה אותו דבר בעצם, שאנחנו מניחים ציפוי חרסינה על השן עצמה? על השן. הפרוצדורה היא מאוד שמרנית. מה זה מניחים? מדביקים אותה? מדביקים. זה לכל החיים? זה לכל החיים, וזה ממש לייפטיים. כל החוכמה וההתמקצעות זה לדעת לעשות את הציפויים מאוד מאוד דקים, כדי לקבל את התוצאה המדהימה. ככל שהם יותר דקים, הם יותר איכותיים ויותר שקופים, ואנחנו יכולים לראות פה מישהי שהגיעה עם מרווח מאוד גדול, והיא יצאה עם שיניים, בכלל לא רואים התערבות, זה נראה מאוד טבעי, כי זה מאוד מאוד דק. זה נראה לגמרי טבעי. כדי להגיע לתוצאות האלו צריכים טכנאי מאוד מיומן, שבארץ כרגע אין הרבה כאלו. אז מה עושים? שולחים אותם לחול? חלק מהרופאים שולחים לחול, אבל כמובן צריך למצוא את הרופא שיודע לעשות את הפרוצדורות האלה, ופשוט כל אותם אנשים שהשיניים הקדמיות הם מטרד עבורם או איזושהי בעיה. מה אנחנו רואים בתמונה? בתמונה הזו אנחנו רואים מישהי שהגיעה עם כתר קדמי שחושף את צוואר השן, ויש את העילה האפורה המאוד לא מחמיאה, ואחרי היא קיבלה כתר, כי כתר יחליף מן הסתם כתר, אבל הוא הרבה יותר אסתטי, וציפויים בכל שאר השיניים. מי בא לך? יותר נשים או יותר גברים? הרבה מאוד גברים גם. רוצים לחייך. ונשים כמובן. הרבה מאוד אנשים שהציעו להם כתרים והיו מספיק מודעים לזה שיש שיטת טיפול הרבה יותר שמרנית ללא השחזת שיניים, וזה בעצם המסר. מציעים לכם... תראי את אופרה ווינפרי. כן, היא הייתה מחלוצות הציפויים. היא שינתה את הצבע? היא שינתה גם את הצבע וגם את הצורה, והיא באמת חייבת את החיוך לרופא השיניים שלה, וגם ג'ורג' קלוני. יש אנשים שזה לא מתאים להם? יש כאלו שזה לא מתאים להם. או שהם לא יכולים לעשות את זה? לא, כל אחד יכול לעשות, באמת, מי שמתאים ומי שעוד צריך להגיע לבדיקה, כמובן, אבל כל אותם אנשים שמציעים להם כתרים על שיניים קדמיות,
שווה... לחשוב קודם, לפני שעושים את זה. לחשוב פעמיים, ושווה בדיקה, האם ציפוי... למה? כי זה בעצם משחיזים את הקודמת, את השן הקודמת. משחיזים את השן, פוגעים בשן, בוודאי, וציפוי לא פוגע בשן, שיטה מאוד שמרנית, ללא הרדמה. תודה רבה, דוקטור רשף, אנחנו בוודאי נראה אותך שוב.